שדה של תפוחי אדמה, כתבה ריקי זקן. זה היה יום קסום, השמש נצצה בשמיים, ולכולם זרחה השמחה בעיניים. אני ויונתן יצאנו לטיול של בין ארבעים. צעדנו בשניים, נתנו ידיי, השמש ליוותה אותנו בעצלתיים. צעדנו בקו ישר, עד שהגענו לפינה, הגענו לפנייה. הגענו לשדה של תפוחי אדמה. אני ויונתן עמדנו ממול, בלענו מילים. זאת פעם שמינית שלנו כאן, ובכל פעם מחדש אנחנו מתפעלים. מהריח המתוק, עצף, בין העלים. ובכל פעם השמיים מכאן נראים יותר גדולים, והעננים יותר קרובים. אני ויונתן כל פעם מחדש כאן נהנים. לראות את תפוחי האדמה הקטנים באדמה חבויים. והאדמה נותנת להם כל מה שהם צריכים, והם גדלים. אני ויונתן כל פעם מחדש כאן מתפעלים. יונתן ואני רצינו להגיע אל הצד השני. רצנו עם הרוח מבלי להסס, רצינו לחצות את השדה. להביט איך נראה השדה מן הצד השני, איך נראה השדה בעיני הברושים. מכאן הם נראים מאוד רחוקים. אני ויונתן רצנו ללא הרף, הרגשנו כמו שני פרפרים בשדה. כמו חגבים דילגנו, עד לברושים הגענו. נגענו, ליטפנו, בין גזעים עמדנו. בשקט בין ברושים, לא רוצים להפריע לתפוחי האדמה המנמנמים. הברושים עומדים תמירים ללא מילים, את השקט מסברים. השקט הזה הרגשנו איך הוא מביא אהבה נקייה וטובה לכל הסביבה. אני ויונתן עמדנו כאן צמודים לברושים, לשקט נסחפים. על שדה של תפוחי אדמה מביטים. ואם עבר כאן זבוב, שמענו, ואם חלפה נמלה, ידענו. וכאשר העננים הגיעו, את השמש מעט הסתירו. צעקנו תודה, ותודה חברה אלינו בהד חזק. ורצנו חזרה, כי הבטחנו שנגיע
לפני השקיעה. נפרדנו בנשיקות לרוב, ניפגש שוב בקרוב.